נגמרה הפציעה, חזרתי לבלפור! מחאה ראשונה, הופעה של אמדורסקי, מחאה תשיעית. את שמאלן או שמאלנית? אבל רואים איך אתה יאיר? מגעיל אותי מה שקורה פה במדינה. אתה מישהו שמבין משהו. אתה מבין פחות טוב ממני. אבל אתה יצרת את כל הדבר הזה, אברהם אבינו. קבוצתי של ישראל על ידי נאשם, כאילו רפרנס למה שקרה באלעד. אוי, זה קשה. היה סמל בבית של ראש הממשלה. התבאסי אם יתברר שהם מצביעי שמאל? שי גינס. אנחנו לא נוותר על אליית החירון ועל דן הדבורי עד שהם יחזרו לערוץ הילדים. ולמה אתה מקפח את אדי עזרוני עם הייביביסטית? אני לא... אתם רואים איש במסכה, אני רואה? גיא הוחמן דלוק. כן, לא, באתי לדלוק הרגל שלך. מה אתה היום? עיתונאי. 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 מה אתה עושה פה? בא לראות את החבר'ה האלו, שואל אותם שאלות ולא יודעים לתת לך גם תשובות. אתה יודע לתת תשובות? אני יודע, אתה אומר. איך אומרים כלב באנגלית? ביבי, אתה לא חזאי? למה בוב דילן? למה לא נתת משפט של עומר אדם? ממש. באת להפגין? מה את מעדיפה שיעלו עליה, פרושים או ימנים? נחל אסי. ובצד של מי אתה? ניר דוד. די דומה פה לניר דוד. גם פה כמעט אין כניסה למזרחים. להיות אדם הוא שו... תגידי את הספר שלך. שלום הזה והאמירויות בא ממרבי. ושלום מפלסטינאים את רוצה? ואם ביבי יביא אותו?